מר גרינבאום, איפה היית ואיזה תפקיד מילאת ביום ה-29 לנובמבר 1947, כלומר יום הכרזת האום על חלוקת הארץ? הייתי בירושלים ובתפקידי היה חבר הנהלת הסוכנות. מה הייתה עמדת מפלגתך, מר גרינבאום, לגבי החלטת האום על חלוקת הארץ? ומה היו הצעות מפלגתך לעתיד המדיני של הארץ לפני החלטת האום על החלוקה? ומה הייתה עמדתך בוויכוח שהתנהל ביישוב בקשר להחלטת האום על הקמת המדינה? עם מפלגתי היה לי יחס לא רופף מאוד, ואינני יודע מה הייתה ההשקפה של המפלגה שלי. בנגיע לעצם השאלה בדבר החלוקה, אני יכול לענות. אני הייתי בעד חלוקת הארץ והקמת מדינה יהודית, עוד בימי פיל. אני מניח... כן, זה היה ב-45. כן. זה היה ב-45, כן. הייתי בין אלה המעטים שאמרו את הדבר הזה באופן ברור. והוכחתי במאמרים שונים, גם בעברית וגם ביידיש, בעיתון חיית, שיש לנו רק ברירה אחת, או חלוקת הארץ ומדינה, או מצב של מיעוט יהודי שלא יוכל להתפתח יותר בארץ. אמרתי, הגענו כבר למדרגה כזאת בהתפתחותנו שמפחדים מפני המשך פעולותינו וגידול היישוב, ובריטניה שהיא מצדדת בתוכניותיהם של הערבים, של מדינות הערביות, היא תפריע לנו ותעזור לערבים. אם נקבל אפשרות להקים מדינה יהודית, הרי השלטון יהיה בידינו, ונוכל להתפתח במהירות הרבה יותר גדולה ונהיה חופשיים מלחץ המדיניות הבריטית. ומה שנוגע לערבים, אנחנו נשתדל לעשות מה שיהיה בכוחנו כדי להגיע למצב של שלום בינינו. אין לנו ברירה אחרת, ומוכרחים אנחנו לקבל את ההצעה הזאת. זה היה כבר בימי פיל. זה היה ב-35. בימי פיל,
בוועדת פיל, ומה שהתרחש אין עכשיו לדעת, בייחוד כשזה יהיה בהסכמתה של בריטניה. הגרינבאום זה היה ב-35. מר גרינבאום, בתקופה הזאת אתה היית חבר המפלגה הציונים הכלליים. כן. ומה הייתה עמדת מפלגתך לגבי החלטת האום אחר כך ב-47 על חלוקת הארץ? וכן אחר כך בממשלה הבריטית היחס להצעת פיל לא נתקבלה. מפלגתך הסתכלה בעין טובה? לא, אין דבר מפלגתי. אין אני לא הייתי איש מפלגה אז. היו לי דעות שלי, והקשר שלי הארגוני היה עם ההסתדרות הציונית בפועל. איך אתה הגבת באופן אישי, מר גרינבאום, להחלטת פיל? אני יכולתי רק לפעול בתוך הנהלת הסוכנות ולפעול בעיתונות, מה שאני עשיתי. הייתי בעד ורציתי להכריח שזוהי דעתי והמוצא היחידי בשבילים. החברים בהנהלה לא הסכימו לי יחסי, אף על פי שהיו נוטים לכך, אולם היו גם חוששים שהמדע שאפשר בכל זאת לא להימונע מהחלוקה ולהישאר באותו המצב שהיה ששלט קודם, כלומר להמשיך בעבודת בניין הארץ ולגדול בינתיים, להתחזק ולהשריש שרשים עמוק יותר ממה שהיו. בן גוריון למשל, בשעה שנאם לפני ועדת פיל, אמר שהוא מפקפק אם עלינו להסכים להצעה הזו, משום שמדינה זוהי קניין אזרחיה. ואפשר לחשוש שיכול להיות זמן, לבוא זמן כזה, שאזרחי המדינה לא ירצו בעליית היהודים. מפני סיבות כלכליות וכדומה. לא כן, בית לאומי לעם היהודי בשבילנו הוא רצוי יותר מאשר מדינה, משום שבית לאומי לאום היהודי הרי הוא קניינה של כל
קניינו של כל העם היהודי. וקונפליקט כזה בין יושבי, בין תושבי הבית הלאומי בארץ ישראל ובין היהודים מחוץ לארץ ישראל לא יוכל להיות. מר גרינבאום, כשאתה מסתכל אחורה, האם לפי דעתך עכשיו היה טוב או רע שהחלטת קומיציה פיל לא נתקבל? לא. אילו הייתה מתקבלת הצעת פיל, okay. אז ההתפתחות יוכלה להיות אחרת. בריטניה הייתה מוציאה לפועל, הייתה מתייחסת בחיוב לאותה הצעה. ואז כל ההתפתחות הייתה מתוך שלום. אמנם הערבים היו מנסים, אבל רק ערביי ארץ ישראל. וכמובן שהיינו יכולים להשתלט על המצב. אולם הייתה שולטת אשליה שבריטניה לא תרחק ללכת ביחס השלילי לטמפה ההתפתחות, למהירות ההתפתחות שלנו, ולא תצדד בדרישותיהם של הערבים, אולם התקוממותם, אולם המאורעות של שנת 36 הביאו לידי כך שבריטניה לא רצתה לאחוז באותם אמצעים שהיו יכולים לדכא את התנועה הזאת, ובשעה שפרצה המלחמה הייתה דואגת שמא הערבים יבגדו, ואולי המילה אינה נכונה, יבגדו, שמא הערבים יתייצבו בצדה של גרמניה הנאצית. והיא רצתה למנוע את הדבר הזה. והיא חשבה שעל ידי הגבלות שתטיל על התפתחות הבית הלאומי, על ידי הבטחה שהיא תשאיר את היהודים כמיעוט בתוך הארץ, היא תוכל להשפיע על יחסם של הערבים שיהיה ידידותי אליה בתוך במלחמה. כשראתה שהדבר איננו מתקיים, כשרצתה, התחילה בהגבלות. ורק כשהוגבל מספר
שקובלה היה העלייה, כן? ואחר כך זכות קניית קרקעות, ארץ ישראל חולקה לשלושה אזורים, ורק באזור אחד, חוף הים, אפשר היה באופן חופשי לקנות קרקעות, וביתר האזורים הדבר הזה כבר או אסור או תלוי ברצונה של הממשלה. אז נעלמה האשליה. ובן גוריון התחיל לצדד באופן גלוי בהשתחררות מהבריטים. ואז הוחלט בענווה שאנחנו מציעים, דורשים להקים לנו, להקים מדינה יהודית. על דבר הגבולות לא דיברנו, זה תלויים איך נצליח, איך תתקבל הדרישה הזאת. והשאלה שעמדה לפנינו כשאלת הזמן הייתה יחסינו למלחמה. וכמובן אנחנו יכולנו רק לקבוע יחס חיובי לאותם הממשלות, ביניהם בריטניה, שנלחמו בנאצים. ושוב התעוררה השאלה, איך אנחנו נוכל לעזור מצד אחד לבריטניה במלחמתה עם הרייך השלישי, ומן הצד השני להיות נגדה מתוך שפותינו שבסופה המלחמה תוקם מדינה יהודית. מצאנו את המוצא שנוסח על ידי בן גוריון, שאנחנו נלחמים בנאצים, ברייך השלישי, לצדה של בריטניה, כאילו המדיניות שלה אינה עוינת. כן. אנחנו מנהלים את מדיניותנו הפנימית בארץ כאילו אין מלחמה. זה ניסוח יפה כמובן, אבל הוא לא פותר שום שאלה. במשך ימי המלחמה אנחנו דרשנו השתתפותה, שבריטניה תאפשר לנו את ההשתתפות במלחמה, ורק בסופה של המלחמה צ'רצ'יל התגבר על המכשלים כנראה הפנימיים שלו
והסכים לבריגדה יהודית. המאורעות נפסקו כמובן בשעה שהיה צבא בריטי בארץ, צבא גדול, ובמידה ידועה לאחר שאיטליה היא נכנסה למלחמה, גם הארץ הקטנה הזאת הרבה לרגלי התפתחותו של היישוב, הביאה תועלת רבה גם מבחינה כלכלית לבריטים. אגריבה, מאיך אתה הגבת באופן אישי לרעיון של חלוקת הארץ? כן, אני צדדתי באופן אישי בחלוקת הארץ, בהקמת מדינה יהודית. העניין של החלוקה לא היה כמובן שאיפותינו, אלא אם אי אפשר אחרת, אני הייתי בעד חלוקה, משום שעל ידי כך נשתחרר מלחץ בריטי שקבעו את מדיניותם החיובית לערבים, למדינות הערביות, למרות הכל, למרות יחסם הם. האם היו בין חברי הנהלת הסוכנות או ועד הלאומי שהתנגדו לרעיון של מדינה עצמאית לפני חלוקת החלטת האום חלוקת הארץ? כל הזמן הייתה בריטניה מתנגדת, כשהיא חיסלה את הצעתו, דוחתה את הצעתו של פיל, היא עברה לי למדיניות עוינת את שאיפותינו ומצדדת בשאיפותיהם של הערבים. לא, אני שואל, מטעם חברי הנהלת הסוכנות, היו כאלו ש... חברי הנהלת הסוכנות, עד פרוץ המלחמה, כן, ועד פרסום הפקודה בדבר איסור קניית קרקעות, בדבר חלוקה באזורים, שרק באזור אחד הייתה לנו רשות לקנות את הקרקע, כן, קרקעות, לא יצאנו באופן גלוי, הסוכנות, בשם הסוכנות, בשם היישוב כולו, נגד בריטניה, נגד מדיניותה של בריטניה. לאחר שפורסם הצו על החלוקה לאזורים ואיסור הקרקעות, התחיל בן גוריון, יצא בן גוריון במאמריו על המעל שמעלו לבנו הבריטים. כשהוא יצא לאמריקה ושם הכריז על המגמה שלנו שנתקבלה בירושלים בהנהלת הסוכנות, בעד הקמת מדינה
היו כאלה שהתנגדו בהצבעה? היו גם כאלה. אבל דמני שרק... שרק זה מה שמו, אני שוכח את השם. דוקטור סנטור, הוא כל הזמן היה נגד. מפני טעמים אחרים. הוא חשב ש... מדינה קטנה אינה יכולה בעולמנו ששולטים בו מדינות גדולות, היא בכלל אינה יכולה להיות חופשית ולפעול כרצונה. הוא מוטף לא להיכנס בתוך הסבך הזה של מדינה. היו כאלה שהיו בעד מדינה דו-לאומית, בידיעה מראש שערבים יהיו ברוב. כמובן, לאחר נובמבר, כמובן, בכל אותו הזמן, כשעוד לא ידענו וגם קיווינו שנשאר בגבולות של המנדט של ארץ ישראל המערבית, היה ברור שמספר הערבים יהיה גדול ושאנחנו נצטרך להוציא את כל המסקנות מזה. המיעוט הערבי יהיה כמעט גדול כמו... אפילו לאחר... לאחר העלאת של הפליטי המחנות שנשארו בחיים. יגיע מספר הערבים כמעט עד 40% של כל האוכלוסייה. ומובן שבנגיע לאוכלוסייה בדבר כל כך שעוד מוקפת במדינות ערביות, צריך יהיה להשתדל לנהוג מדיניות כאלה, כזאת, שתוכל לחבב את המדינה היהודית על הערבים. מר גרינבאום, מה היו מעשיך ותפקידיך מתאריך קבלת ההחלטה על ידי האום ועד יום הכרזת המדינה? קשה להגיד, כנראה, לדעתי, כנראה העובדה שהכריע הייתה המצב של היהודים בימי המלחמה והשמדותם. כן, השאלה שלי הייתה, מר גרינבאום, מה היו מעשיך ותפקידיך מתאריך הקבלה של החלטת האום ועד יום הכרזת המדינה? אתה נשארת בירושלים כל הזמן. כן. ואתה היית חבר הנהלת הסוכנות. כן, ובכן... ואיפה היית? כשלאחר המלחמה, לאחר המלחמה,
עזבתי את הארץ כדי להשתתף בישיבת הוועד הפועל בלונדון. ונודע לי שהשתחרר בני, שהיה בו שוינצ'ים, בירקנאו, מ-42, וניצל. והנה אני חושב שכדאי לספר את כל העניין הזה, אבל אני הסתבכו הדברים. באיזה שנה זה היה? זה היה ב-46, 45, 46, סוף 45, ראשית 46. עם מי נפגשת בלונדון? מה? עם מי נפגשת בלונדון? עם איזה פוליטיקאים בריטים נפגשת? לא, אני לא נפגשתי, אני לא עסקתי בעניינים מדיניים, ולכן לא הייתה לי שום, לא היה לי צורך ולא הייתה לי רשות לעסוק להיפגש עם מדיניים בריטיים, וגם לא רציתי, אינני מדבר אנגלית ואינני שומע אנגלית, רק קורא פחות או יותר אנגלית, ולא חיפשתי אפשרויות כאלה. הייתי כל הזמן עסוק בעניין בני שנאסר שם, ועד שהצלחתי לשחררו, לאחר שהצרפתים בחקירתם לא מצאו שום הוכחות להאשמות שהאשימו אותו, ובמאי 46 חזרתי לארץ. ואתה נשארת בירושלים עד... במאי 46 חזרתי לארץ. ביוני זה היו, התחיל המאבק שלנו, אז במשך 46. וכשהגיע לסיוע, נעשו על ידי הבריטים מאסרים המוניים בין אנשי ההגנה, וגם מסרו אותנו ביולי של 46. ובעיניים נאסרתי גם אני, אף על פי שלא הייתי בארץ ישראל. מדוע החליטו לאסור אותי, אינני יודע. מפני שלא האשימו אותנו בשום דבר, והחזיקו בנו בלטרון עד נובמבר. בנובמבר הייתי כבר בירושלים, בשעה שהכריזו על המדינה. מובן שקיבלתי את המדינה, את ההכרזה הזאת, בשמחה, אבל לא יצאתי מקהילי כמו רבים, מפני שבשבילי היה הדבר ככה מילוי הדרישות שלי. מגרימבם, מ-42, בסוף 42, אני מילאתי תפקיד של ראש ועד ההצלה. כן. וזה היה בימי המלחמה התפקיד הראשי שלי, מפני שיתר הדברים לא היו כל כך חשובים,
רק אחרי הצדה, רק אחרי מור המלחמה, אפשר היה לגמור, אפשר היה לי לגמור את העניין שעסקתי בו, את הקמת לשכות עבודה, ולהביא לידי כך שכל הסיעות הפועלים השתתפו בתוך לשכות עבודה, לשכות עבודה. מר גרינבאום, איפה היית ובמה עסקת בשניים שלושה הימים שקדמו להכרזת המדינה?